איך זה שבן אדם מאנגליה הציל מעל 600 ילדים יהודים בשואה, ולא סיפר על זה כלום במשך 50 שנה? תכירו את ניקולס וינטון. בשנת 1939 הוא הרגיש שהולכת לפרוץ מלחמה. אז הוא ארגן לבד מבצע חילוץ של 669 ילדים יהודים מצ'כוסלובקיה, 8 רכבות, מאות ילדים שהגיעו לבריטניה בלי ההורים שלהם. את כל השמות והמסמכים הוא רשם באלבום, ואז שם אותו במגירה בבית. לא סיפר לאף אחד. 50 שנה של שתיקה. עד שיום אחד אשתו החליטה לעשות סדר ומצאה את האלבום. היא יצרה קשר עם חלק מאותם ילדים, והסיפור הגיע לטלוויזיה הבריטית. ניקולס הוזמן לאולפן ולא ידע למה. ישב ליד אשתו, והמנחה אמר, מי שחייב לניקולס וינטון את חייו, שיקום. כל האולפן קם על רגליו. הילדים שהציל עכשיו בני 60 עם דמעות על הלחיים. בין אותם ילדים היו רופאים, עורכי דין, מדענים, ואחד מהם, הוגו מרום, היה ממייסדי חיל האוויר הישראלי. ניקולס וינטון נפטר בבריטניה בגיל 106 בשנת 2015. אנשים טובים לא עושים דברים גדולים כדי שיסגרו. הם עושים אותם כי זה הדבר הנכון לעשות. אם הסיפור הזה נגע בכם, שתפו אותו ועקבו אחרינו לעוד סיפורים שחייבים להיזכר.